טוב, אנחנו בפרשת אמור בחוץ לארץ. שוב, אנחנו עדיין לא התחברנו עם ישראל בחוץ לארץ, ובחוץ לארץ הפרשה שנקרא השבת היא יש פרשת אמור. והמעניין הוא, שבעצם איך נקשר את פרשת קדושים לפרשת אמור. בסוף פרשת קדושים, שזה אנחנו מנסים לעשות כל שבת, לקשר את הפרשיות. בסוף פרשת קדושים, הפרשה מספרת לנו, מבקשת מאיתנו, שלא תלכו בחוקות הגויים, והייתם להיות קדושים, כי קדוש אני השם לכם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, שאנחנו עם ישראל מיוחדים, שונים מהגויים. ואחרי זה מגיע פרשת אמור. אז נזכרתי, כשקראתי את השני הפרשיות האלה, נזכרתי בסיפור שהיה לי. לפני שנים יצא לי לדבר עם משפחה מסוימת שהבת שלהם, בת 18, הכירה איזה לא יהודי, והתחילה להתחבר אליו. וזה הדליק נורה אדומה להורים. ההורים ביקשו ממני לדבר איתה, שתעזוב אותו. אז כשאני מדבר איתה, בשיחה ביניהם, לנסות להסביר לה שזה לא טוב, היא אומרת לי, מה אתה רוצה ממני? אני בת 18, הוא בן 19, אנחנו לא עומדים להתחתן, יש לנו, אני לא חושב להתחתן עד גיל 25, 27, יש הרבה זמן. בינתיים אותנו להיות חברים. וזה היה הטעות של ההורים. או של הילדה, יותר נכון. כי הסברתי לה שאם היא תהיה חברה של 7 שנים הבאות, קשה לה מאוד להיפרד ממנו אחרי זה. הפרשה שלנו, פרשת אמור, באה להסביר לנו את אותו רעיון. כשאנחנו רוצים להיות מתבדלים מהגויים, אי אפשר, ואסור לנו, להשאיר את זה כשיגיע הבעיה, אני דרך להתגבר מעליה. לא. אתה צריך לעשות את זה מיד. ולכן מתחילה הפרשה הבאה, פרשת אמור, שנקרא בשבת, וידבר השם אל משה, אמור אל הכהנים, בני אהרון, ואמרת עליהם. ורש"י במקום אומר לנו, מה פירוש אמור ואמרת? שאתה צריך לדבר לילדים הקטנים, גם להם, להזהיר אותם כבר מאז, מגיל צעיר מאוד, שיזהרו מטומאה וטהרה, ושיזהרו מכל הדברים שצריך להיזהר אליהם כמבוגרים. כי אם אנחנו לא מתחילים להחדיר את זה לילדים בגיל צעיר, יהיה לנו מאוד קשה להתמודד עם זה אחרי, בגיל מבוגר יותר. והתופעה הזו גם כן צריכה ללמד אותנו בכל דבר שאנחנו עושים. אנחנו לא יכולים לקחת ולהגיד לנו, לא, כשתגיע הבעיה אז אני אתמודד איתה. עד אז הכל בסדר. לא. צריך לשים לב, לשים גבולות הרבה לפני. בכל מיני דברים. בכל הדברים שאנחנו רוצים לעשות אותם. אם זה בדברים, כמו שהזכרנו, בדברים של הבדלה בין גוי ליהודי, שצריך לדעת ולזכור שיש הבדל בין יהודי לגוי, אז אי אפשר להגיד, אוקיי, אני הולך, אני אפילו להגיד, אני יודע להיזהר בלאכול רק כשר, וכשאם יהיה לי פגישת עסקים, לא יהיה אכפת לי שיעשה את זה במסעדה לא כשרה, ואני לא אוכל שם. כי אני יכול לעשות טעות. בטעות אני אעשה משהו שבכל אופן לא יהיה נעים לי, ייתן לי, יגיש לי, יגישו לי, אני חושב שזה בסדר. אני יכול ליפול בהרבה טעויות. בפרט בנושא של שכנים גויים ושכנים יהודים, ילדים קטנים. אל תיתן לנו להתחבר יותר מדי אחד עם השני, כי זה יכול להביא למצבים גרועים. וכן הלאה, כל מיני דברים למיניהם של בחיי היום-יום שאנחנו צריכים לעשות, צריכים לדעת שתמיד לשים דגש על הדברים הקטנים האלה, על להזהיר הגדולים על הקטנים. לכן החסידות אומרת, מה זה להזהיר את הגדולים על הקטנים? מלשון זוהר. אתה רוצה שהמצוות הגדולות שלך יהיו יפות? זה רק אם תשים לב לדברים הקטנים, לדברים שאתה לא כל כך שם לב אליהם, וגם שמה לשים את הדגש, ואם נשים את הדגש על הדברים הקטנים האלה, לא נגיע לבעיות הגדולות, ונזכה שיהיה לנו רק טוב, אמן. ונחת מהילדים, אמן. ונחת מעצמנו, ושיהיה לנו בריאות, ושפע, ואושר.